יורם, מה שלומך? סביר, תודה, ואפילו טוב, אנחנו בעיצומם של ימים שמחים. אמת, אמת. תחילה אני רוצה לשתף בצערה של המשפחה, אבילה נשר, באמת, ארי נשר, היום גם ב-12 שמעתי, ובאותה הזדמנות ככה אני באמת רוצה ככה לפנות לאותם שופטים שהולכים לארץ את מעצרו של אותו נהג, אני לא רוצה לשפוט אותו, אבל שיקחו בחשבון ש... ארי הביתה לא יחזור, הוא יכול להיות שעוד 10-15 שנה יחזור הביתה, אותו שחקן. כן, אבל רואה, אני רוצה, שנייה, בבקשה. רק שהשופטים ייקחו בחשבון את הנקודה הזאת, וזהו, בבקשה. מבלי להפחית רבע גרם מנבזותו של המעשה שהביא למותו של נשר בן ה-17, מעצר הוא אך ורק לצורכי חקירה ולא לצורכי ענישה. ענישה, ברור. וברגע שהחקירה מסתיימת, מסתיימת עילת המעצר. הבנתי. אז בוא לא נערב עצב בעצב. ואין שום קשר בין הדין שמי שחשוד, וצריך להדגיש חשוד בשלב זה, אם יימצא השם, ולפעמים האם הזה הוא אם באלף רבתי, אני לא אומר שזה במקרה הזה, אני מדבר באופן עקרוני, אם הוא יימצא השם, אז בהחלט ראוי למצות עמו את כל חומרת הדין. בהחלט כן, אבל אין לזה שום קשר לסוגיית המעצר, והמעצר כרגע הוא אך ורק לצורכי חקירה. יופי, נקודה שנייה שאני רוצה לדבר עליה, יורם, ככה, בזמן האחרון ככה באמת, אני נכנס לחברים לבתים, ואני רואה אותם ככה באמת צופים בערוץ 10 וערוץ 2, אז אני אומר להם ככה, יש ערוץ 20, שמעתם? ממש ככה. ובאמת רוב האנשים לא מכירים, למרות שהערוץ הזה באמת יש את מיטב הפרשנים, את מיטב העיתונאים ההוגנים, בוא נגדיר את זה ככה. קודם כל הציונים, היהודים והפטריוטים. אמת, אמת, כי אני אוהב לצפות בערוץ הזה, וזה לפחות מביא לך את הדברים באמת בצורה אובייקטיבית, בצורה ניטרלית, והכי הרבה שבאמת קומם אותי בזמן האחרון, של לקחת מגזר שלם של חרדים ולחשוב שהם רודפים אחרי נשים, ואתה מבין, וזה באמת לעשות את כל את ההכללות האלה שכל החרדים הם לא בסדר. תשמע, אני באמת, אני הקשבתי לך לפני שבוע, שבועיים. כל הנושא שהגדרת את אותם אנשים חולוגנים, גם אותה חברה שלך, 10-15 אנשים חולוגנים, אני גם מצטרף לדעה שלך, אבל אני אומר לך, ללא העדה החרדית, אני לא חרדי באמת, אבל ללא החרדים, מזמן היינו מאבדים את המדינה שלנו, מזמן, ללא כל הערכים, ללא כל החגים, ללא כל הכבוד שמביאים לנו החרדים, וכל הצהוב, כל השמאל הצהוב הזה. הבנתי, תשמע, אני רוצה לסכם. שנאת השמאל לחרדים היא שנאה אנטישמית, מובהקת. למשל, קח את כל הנושא של הטענה שהחרדים מפלים בצורה קיצונית נשים והדרה וכולי וכולי, כן? אתה לא תשמע ולו מילה אחת מכל הכנופיות הפמיניסטיות פלשטינישטיות, מילה אחת על הדיכוי הכי מחפיר של אישה שקיים בישראל, והוא מתבטא בכך שעשרות אלפי נשים בדואיות אינן רשאיות להלך בפנים גלויות ברחובה של עיר, בגלל שהבעלים הברברים שלהם אוסרים זאת עליהם בשם האסלאם, כאשר אם אתה תהפוך ותקרא 100,000 פעמים את הקוראן, לא תמצא רמז וזכר לכך שחובה על אישה ברשות הרבים לחסות לחלוטין את פניה למעט עיניה. זוהי התופעה הכי בזויה של דיכוי נשים בפרהסיה שקיימת בארץ. נכון. ואתה אף פעם לא תשמע אף אחת מחברות הכנופיות השפלות והבזויות הפמיניסטיות פלשטינישטיות אומרות מילה אחת על הנושא הזה. אבל כשמתקיים כנס של חב"ד בכיכר מלכי ישראל,
ושם כדרך החיים של הציבור החרדי ישנה הפרדה בין גברים לנשים, כמה זעקה של אותם כנופיות. הם נכון. פשוט חוליגנים אנטישמים. אמת, זה אמת. הכל, חוליגנים אנטישמים, כי תדע לך עד היום, כאשר בקריקטורות אנטישמיות רוצים לצייר את דמותו של היהודי, לא מציירים אותה בדמותו של קולחוזניק מהעמק, אלא אך ורק בדמותו של יהודי חרדי. ואנחנו עם המאזין הבא.